5. כאן ירמיהו יובל, יחד עם מיכה שגריר, מול הגזרה המרכזית של תעלת סואץ. מה לעשות? לא טוב, לא טוב, לא טוב. מפקד... ירי, תספור 5 ותתחיל. תביא בחשבון שזה לא כתבה מסודרת, כך שגם לי תהיה נפסקה אחת או שתיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. כאן ירמיהו יובל, יחד עם מיכה שגריר, מול הגזרה המרכזית של תעלת סואץ. הגענו לכאן עם כוחות המילואים המשוריינים אשר באו לסייע למגיני הקו הראשון. השמש שקעה, ומולנו על חוף התעלה מסתמנים עכשיו על קו הרקיע נתיבים מוארים של פגזי ארטילריה, שהכוחות שלנו מנחיתים לרגלי המעוזים של לחוף התעלה, בכדי להגן עליהם מפני כוחות חיר מצריים המנסים לתקוף אותם. בשעות אחר הצהריים המאוחרות, אל מול השמש השוקעת, הגיחו מטוסי חיל האוויר זוגות-זוגות בטיסה נמוכה, כשהם הולמים בשריון המצרי שלפנינו ומעכבים את התקדמותו. לפי הדיווחים האחרונים עומדים מולנו בגזרה זו, הגזרה המרכזית, כ-150 טנקים מצריים, שרובם הועברו כנראה בחסות הלילה. היום הזה היה כולו בחסות הלילה, מכאן ההמשך. היום הזה היה כולו יום לחימה קשה ומייגע. בעוד כוחות המילואים הראשונים מתחילים להגיע מכיוון העורף, הוסיפה הגזרה להיות מוחזקת על ידי מגיני הקו הראשון, חיילים אשר נלחמו במשך אתמול, הלילה והיום כולו מול כוחות עדיפים בהרבה, בהעזה ובחירוף נפש. בשיחות עם מגיני הקו מתחילה להתבהר עכשיו תמונת המתקפה המצרית מיום אתמול, וכן דרכי החדירה ושיטות הפעולה של האויב. רק מעט מזה אפשר עדיין לספר ברגע זה, כמו שרק מעט אפשר לספר על מעללי הגבורה של רבים ממגיני הקו הראשון, ובראשם החיילים שבתוך המעוזים. המצרים הטילו למערכה כמה כוחות מובחרים וכמויות אדם וציוד גדולות. המצרים הטילו למערכה כמה כוחות מובחרים וכמויות אדם וציוד גדולות. בקרבות אלה הכניסו המצרים לראשונה גם את טילי הכתף האנטי-טנקיים אשר מופעלים על ידי רגלים ממערב. הם גם הפעילו כמויות רבות של ארטילריה מנקודות שמאחורי התעלה. עם זאת, בקרבות שריון בשריון לא הצליחו המצרים כמעט לפגוע בטנקים שלנו, בעודם סופגים פגיעות רבות בעצמם. במשך היום כולו ניסו המצרים לכבוש את מעוזי צהל של חוף התעלה על השווא. מסתבר כי חיילי הצהל הלוחמים כבר שעות רבות בתוך המעוזים המוקפים אויב. הם אולי הדוגמה הנועזת ביותר של לחימת גבורה מבין הדוגמות הרבות שהראו כאן במשך היום האחרון. בינתיים כאמור, הם מוסיפים לקבל סיוע ארטילרי מכאן, גם בחסות הלילה וכן סיוע אווירי. וכוחות המילואים מוסיפים להגיע ולהתארגן, כך שנראה כי חילוץ הנצורים שבמעוזים אינו רחוק מלבוא. עד כאן. כאן מיכה, אני אמשיך. כאמור, אנחנו נמצאים קרוב לתעלה, והגענו לכאן עם כוח מילואים משוריין. מפקד הכוח מסר לנו זה עתה את פקודת היום. לוחמים, אתמול י' בתשרי תשל"ד, השישי באוקטובר 1973, תקפו בו זמנית המצרים והסורים. כוחותינו נכנסו לפעולה והם מכים בתוקפים. התוקפנות לא השתלמה באף אחת מהמלחמות, והם הוכו תמיד שוק על ירך. אני חוזר. התוקפנות לא השתלמה לאויבינו באף אחת מהמלחמות, והם הוכו תמיד שוק על ירך. צהל של היום הוא צהל חזק יותר, מאומן יותר, מהיר יותר, ומכתו תהיה קשה יותר. הם יצאו למלחמה ויזמו אותה במטרה אחת, להשמידנו. אין להם מטרה אחרת. אף פעם לא הייתה להם מטרה אחרת. גם עכשיו אנחנו יוצאים כדי להכות בתוקפים. עם יוצא למערכה בסדיר ובמילואים, על זרועותיו וחילותיו כאיש אחד. עברו כמה שנים מאז מלחמת הניצחון בששת הימים. צהל הגביר את כוחו בכמות ובאיכות. לנו צבא טוב יותר וחזק יותר. אל ישלו אויבינו עצמם לרגע, ואם פתחו במלחמה בביטחון, הרי זו אשליה נוראה. מי שפתח במלחמה חייב לשאת בתוצאות.
המצרים והסורים פתחו במלחמה, ועליהם לשאת בתוצאותיה. נצא לקרב וננחיל מפלה מוחצת לתוקפים. כוחותינו עומדים במערכה כבדה. האוגדה שלנו נכנסת למערכה מלאת כוח. אני נותן אפשרות שנייה. הכוח שלנו נכנס למערכה מלא כוח. עלינו להכות באויב ולהכריע את המערכה. זוהי המשימה שלנו. כל יחידה תעשה הרבה יותר ממאמץ עליון. כל פרט יתרום את כל יכולתו. עיני העם כולו נשואות אלינו, בתקווה אדירה ובביטחון אדיר. נצא למערכה וננצח. חתום, א' שרון, אלוף, מפקד הכוח. ועוד מילה אחת, אני רוצה להוסיף, אם ישמעו את השידור במעוזים בתעלה, מילת עידוד, היא תגיע אליהם, העידוד יגיע אליהם תרתי משמע. עד כאן. הלו? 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 הלו, כאן זה דגל, אתה עוד צריך אותם? כן, כן, אני צריך אותם עוד. הלו, כל ישראל? תחזור, לא שמעתי. תחזור בבקשה, לא שמעתי. הלו? כן.